שלום רב, תלמידים יקרים, תודה שהצטרפתם אלינו לעוד שיעור של מערכת השידורים הלאומית של משרד החינוך. אנחנו בשיעור גיאומטריה לכיתה ט', ושמי סיגלית בן צור, מי שעדיין לא מכיר. אז מה אנחנו נראה היום? היום אנחנו נראה מתן מרובע, הוא בעצם מלבן. אנחנו נדבר על המשפטים ההפוכים של המלבן, אנחנו כמובן נוכיח את המשפטים עד כמה שניתן, נחזור על תכונות של מלבן, נחזור על חפיפת משולשים, על דמיון משולשים, נחזור על מרובעים קודמים, אי אפשר בלי, מגבילי, דלתון, טרפז, וכמובן שאלות חישוב ושאלות הוכחה. אז בואו נתחיל המלאכה מרובע. אז על פי ההגדרה, אנחנו כבר יודעים שאם במרובע שלא זוויות ישרות, אז המרובע שלפנינו הוא מלבן. אמרנו שמספיק לומר שלא זוויות, כי הרביעית בכל מקרה תהיה ב-90 מעלות, כי סכום הזוויות במרובע הוא 360 מעלות. ולכן אם נתון לי מרובע שבו שלוש מזוויותיו ישרות, הרי גם הרביעית תהיה ב-90, אז על פי הגדרה, אם במרובע שלוש זוויות ישרות, המרובע שלפנינו הוא מלבן. עוד הוכחנו שאם במקבילית זווית ישרה, אז המקבילית שלנו היא מלבן, וכי למה זה נכון? אם ידוע לנו ש-A, B, C, D מלבן, ו-AB מקביל ל-DC, ו-AD מקביל ל-BC, ויש לנו זווית ישרה, הרי שאנחנו יודעים במקבילית, הזוויות הנגדיות שוות זו לזו, לכן אפשר לומר שגם זווית A היא ב-90 מעלות. אנחנו עוד יודעים ש-AB מקביל ל-DC, וכל זוג זוויות סמוכות משלימות ל-180, לכן אם הזווית A 90 מעלות, גם הזווית D 90 מעלות. אנחנו גם יודעים שוב שזווית D חייבת להיות שווה לזווית B, זוויות נגדיות במקבילית שוות זו לזו, והרי לנו מרובע שכל זוויותיו ישרות, ולכן המרובע שלפנינו יהיה מלבן. אנחנו עוד יודעים שאם במקבילית האלכסונים שווים זה לזה, אז המקבילית היא מלבן. ולמה זה נכון? אנחנו יודעים שהצלע AD מקבילה ושווה לצלע BC, לכן AD שווה לצלע BC. עוד אנחנו יודעים שהצלע DC היא צלע משותפת, נכון? אנחנו יודעים גם שהצלע AC, סליחה, האלכסון AC שווה לאלכסון DB, אז מן הסתם קיבלנו כאן עכשיו שני משולשים חופפים לפי צלע, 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 ואם המשולשים הללו חופפים, הרי שאם הזווית הזו נקרא לה אלפא, היא שווה למעשה לזווית הזו, אלה תהיינה זוויות שוות בהתאמה במשולשים חופפים, הרי שגם זו אלפא וגם זו אלפא, כאלה תהיינה זוויות מתחלפות שוות בין ישרים מקבילים, שימו לב באותו אופן, הזווית הזו בטא, נכון? ו-AD מקביל ל-BC מכאן, שגם הזווית הזו היא בת בטא. אנחנו עוד יודעים, יש לנו כאן אלפא, אלפא, בטא. אנחנו עוד יודעים שאם הזווית הזו בטא, הזווית הזו בטא. ושימו לב שקיבלנו כאן עכשיו, אנחנו עוד יודעים שבמשולש A, בוא נקרא לזה O, B, אנחנו יודעים שהאלכסונים שווים, אז הם גם חוצים זה את זה, ואם הם חוצים את זה, אז אלה הם שני משולשים שווי שוקיים, לכן הזוויות במשולש A, O, D, בטא, בטא, זוויות הבסיס, גם במשולש O, B, C, בטא, בטא, הוא חופף למשולש A, O, D, לפי צלע, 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 שוב, האלכסונים במקבילית חוצים זה את זה, ונאמר לנו עכשיו גם שהאלכסונים שווים זה לזה, אז למה קיבלנו מרובע שכל זוויותיו בנות 90 מעלות? נשאלת השאלה, נכון? אנחנו רוצים לחזור להגדרה. שימו לב שקיבלנו כאן סכום הזוויות בכל המרובע 360, קיבלנו כאן אלפא, 2 אלפא, 3 אלפא, 4 אלפא, ועוד בטא, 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 4 בטא, כל זה ביחד 360, נחלק את שני אגפי המשוואה ב-4, וקיבלנו שאלפא ועוד בטא שווה 90 מעלות. הנה אלפא ועוד בטא 90 מעלות, מקבילית בעלת זווית ישרה, ומן הסתם יש לנו עוד אלפא ובטא גם היא 90 מעלות, וגם פה אלפא ובטא 90 מעלות, וגם פה אלפא ובטא 90 מעלות. הנה הגדרת המרובע שבו כל זוויותיו שוות הוא מלבן. אז הוכחנו את המשפט הזה, אם ככה אנחנו עכשיו יכולים לומר, איך מוכיחים שמקבילית היא מלבן, או מהם המשפטים ההפוכים למלבן, מקבילית שבה יהיה זווית שווה ל-90 מעלות, הרי שהמרובע שלפנינו, המקבילית שלפנינו היא מלבן, או מקבילית שאלכסוניה שווים זה לזה היא מלבן. יפה,
אז בואו נתחיל בשאלות ונראה איך אנחנו יכולים להתקדם. נאמר לנו שנתון מלבן A, B, C, D, מלבן, כל הזוויות 90 מעלות, 90 מעלות, מסמנת, צריך, לא צריך, לא קורה עם זה כלום, ונקודת המפגש של הלחצנוי המלבן A, C ו-D, B בנקודה O. עוד נאמר לנו ש-OF ענך ל-CD, OF ענך ל-CD כבר סימנו לנו 90 מעלות, וגם OE ענך ל-BC 90 מעלות. תסתכלו רגע על המרובע FOEC. מה אנחנו רואים? 1, 2, 3 מרובע, ששלוש מזוויותיו שוות ל-90 מעלות. מה זה אומר לגבי הזווית הרביעית EOF? נכון, גם היא חייבת להיות ב-90 מעלות, לפי סכום זוויות במרובע 360, ולכן המרובע OFCE יהיה מלבן. מה אנחנו יודעים פה? נאמר לנו ש-A, B, C, D מלבן, אפשר לסמן את הזוויות השוות ל-90 מעלות. אנחנו יודעים שהצלעות הנגדיות מגבילות ושוות. ואנחנו גם יודעים שהלחסוני המלבן AC ו-BD גם שווים זה לזה וגם חוצים זה את זה. מכאן שאנחנו עוד יודעים שהנקודות H, E, F ו-G הם אמצעי הישרים המחברים את קודקודי המלבן עם הנקודה O. זאת אומרת, אנחנו יודעים שכל AO שווה לכל OC, שווה לכל OB, שווה לכל OD. אבל אנחנו עוד יודעים גם ש-AE שווה ל-EO, בואו נקרא לגודל הזה A, וגם DO ששווה ל-AO ו-H נקודת האמצע, אז גם את HO נסמן כ-A ו-DH נסמן כ-A, וגם את O, G כ-O, גודל A ואת GC כגודל A וגם OB שווה ל-OC ו-F נקודת האמצע, אז גם OF יקרה A וגם FB גודל A. תסתכלו רגע כרגע על המלבן, על המרובע הפנימי EFGH. מה קיבלנו? קיבלנו שהלחסוניו שווים זה לזה, כל אחד מהם גודלו שני A, אבל גם הלחסוניו חוצים זה את זה. ברגע שהלחסוניו חוצים זה את זה, זוהי מקבילית. ברגע שהמקבילית, הלחסוני השווים, הרי שקיבלנו מלבן, ולכן המרובע EFGH הוא מלבן. מרובע שהלחסוניו חוצים זה את זה, קיבלנו מקבילית. מקבילית שהלחסוניה שווים זה לזה, זהו מלבן. בואו נמשיך. נתון ABCD מקבילית, ומארבעת קודקודי המקביליות מעבירים חוצי זווית הנפגשים בנקודה EFG ו-H. יפה. יש לנו כאן ארבעה חוצי זוויות המקבילית, ואומר שאם זו אלפא, גם הזווית הזו אלפא, מי עוד? הרי שכל הזווית ABC שווה לכל הזווית ADC, כי במקבילית הזוויות הנגדיות שוות זו לזו. אז כמובן שחצאי זוויות שוות שוות ביניהן, אז נקרא להן אלפא אלפא. לגבי הזווית BAD, היא שווה לזווית DCB. וגם פה יש לנו חוצי זוויות, הרי שנקרא על הזווית BAG בטא, וגם על הזווית GAD בטא, כנה לגבי הזווית DCH, שהיא מחצית מהזווית BAD, והיא שווה גם למחצית הזווית, גם את הזווית ECB נסמן כבטא, לכן קיבלנו כאן בטא, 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 אלפא, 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 ו... מה זה תורם לנו, איך אנחנו מכאן מתקדמים. אנחנו יודעים שכל זוג זוויות סמוכות במקבילית משלימות ל-180 מעלות. לכן אנחנו יודעים שכל הזווית A במקבילית ועוד כל הזווית B שווה 180 מעלות. מכאן ש-2 בטא ועוד 2 אלפא שווה 180. אמרנו את הזווית A בגודל שבחרנו, נחלק את שתי אגפי המשוואה ב-2, מכאן שבטא ועוד אלפא שווה 90 מעלות. אם מתבונן כרגע, מה זה אומר? על המשולש AFB יש לנו בטא ואלפא שזה 90. זה משאיר את הזווית F שחייבת להיות בת 90 מעלות. אותו דבר גם בצד השני, יש לנו משולש חופף לו. גם פה יש לנו אלפא, בטא ו-DC ששווה ל-AB. גם פה הזווית DHC חייבת להיות ב-90 מעלות. כי אם אלפא ובטא 90, הזווית השלישית חייבת להיות 90. ברגע שהזווית AFB 90, גם הקודקודית שלה היא 90, וגם הקודקודית של DHC צריכה להיות 90. מה לגבי הזווית E? תסתכלו רגע על המשולש BEC, אלפא ובטא. כלומר, הזווית BEC
היא חייבת להשלים את הזווית השלישית במשולש ל-180 מעלות. עם אלפא ובטא 90, מן הסתם הזווית B ו-C צריכה להיות 90 מעלות. תסתכלו על המרובע FEHG. מה ניתן להשיג? איזה מין סוג מרובע הוא? נכון, הוא חייב להיות מלבן. מרובע ששלוש מזוויותיו שוות הוא מלבן. זו למעשה המסקנה הבסיסית של ארבעת חוצי הזוויות במקבילית שיוצרות לנו מלבן החסום במקרה בתוכה. ולכן הוכיחו שהמרובע EFGH הוא מלבן, הוכחנו. אם אנחנו יודעים שזו אלפא אלפא, אלפא אלפא, זו בטא ובטא, פשוט כמו מהסרטוט הקודם. הרי שהזווית זו 90, הקודקודית שלה 90, במשולש DCH, הזווית H 90, אז גם הקודקודית שלה 90, במשולש BEC, אלפא ובטא 90, אז E 90, ולכן זה משאיר את FGH כ-90, שוב יש לנו מלבן. בואו נתקדם הלאה. נתון מלבן, A, B, C, D, הרי ששוב מלבן, כל הזוויות בנות 90 מעלות, הצלעות הנגדיות מגבילות ושוות, אלכסונים חוצים ושווים זה לזה, וגם פה נאמר לנו אלכסוני המלבן A, B, C, D נפגשים בנקודה לא O, אלא בואו נתקן לנקודה E. הנקודות M, K, T ו-R הם אמצעי הקטעים B, E, C, E, D, E ו-A, E. כלומר, יש פה חצאי צלעות של חצאי אלכסונים. כלומר, אם חצאי צלעות שווים לחצאי אלכסונים, מכאן ש-BM שווה ל-ME שווה ל-KC שווה ל-EK שווה ל-TD שווה ל-ET שווה ל-RT שווה ל-AR, האלכסונים חוצים זה את זה ושווים זה לזה במלבן הגדול, וגם MKTR הם נקודות האמצע של חצאי האלכסונים. מכאן שימו לב, שקיבלנו שכל הקטעים BM שווה ל-ME שווה ל-AK שווה ל-KO שווה ל-TD, את כולם נסמן בגודל A. מכאן אנחנו מסיקים ש-MKTR, מה הוא יהיה לדעתכם? איזה מין צורה זו? איזה מין מרובע? נכון, קודם כל בראש ובראשונה זה הוא מלבן, כי קיבלנו כאן מרובע שאלכסוניו חוצים זה את זה, מקבילית, ושווים זה לזה, מלבן. זאת אומרת, אין ספק שהמרובע MKTR זהו מלבן. אם ככה, מה היחס בין שטח המלבן MKTR לשטח המלבן ABCD? עכשיו בואו נבדוק. אנחנו אמרנו שהגודל ME הוא גודל A, וגם הגודל BM הוא גודל A. אנחנו עוד יודעים שגם המשולש, גם זה A וגם זה A, בכוונה בחרתי, תסתכלו כרגע על המשולש MER ועל המשולש BEA. מה אנחנו יכולים לומר עליהם? שימו לב שכל אחד מהמשולשים הללו, בראש ובראשונה הוא משולש ושוקיים. ME שווה ל-RE וגם BE שווה ל-EA. יש לנו כאן זווית הראש שהיא זווית שווה, היא זווית משותפת. מה שיוצר לנו שזוויות הבסיס חייבות להיות שוות. סתם לדוגמה, אם הזווית BEA שווה לאלפא, הרי שהזווית EBA שווה לזווית BAE, שווה לזווית EMR, שווה לזווית MRE. כן? אפשר לומר שכל ארבעת הזוויות הללו הן זוויות שוות, כי 180 מינוס אלפא חלקי 2 תהיה כל אחת מזוויות הבסיס. ואומר שהמשולשים EMR ו-EBA למעשה הם משולשים דומים. משולשים השווים בשתיים מזוויותיהם בהתאמה הם משולשים דומים. מכאן אנחנו אפילו יודעים את יחס הצלעות. הרי שאם EM שווה גודל A, הרי שגודל של EB הוא שני A. כלומר, היחס בין הצלעות, סתם לדוגמה, אם MR הוא גודל B, הרי שגודל BA הוא 2B. ואם היחס בין הצלעות הוא פי 2, מה זה אומר לגבי היחס בין המלבנים? זאת אומרת שגם באותו אופן, על אותו רעיון, יכולנו לעשות לגבי המשולשים BEC, שהוא משולש ושוקיים, ודומה למשולש MEK, שהוא גם כמובן שווה שוקיים. לכן אם זה גודל סתם C, זה יהיה גודל 2C. מה קרה לשטח המלבן?
ביחס לשטח מה קרה לשטח המלבן הגדול ביחס לשטח המלבן MKTR. מה היחס בין שטח המלבן MKTR לשטח המלבן ABCD? אין ספק שהיחס הוא 1:4 בשטחים. כי אם היחס בין הצלעות הפרופורציונליות הוא 1:2, הרי שהיחס בין הצלעות הוא 1:4. תצאו כרגע למטלה עצמית בת 10 דקות, תנסו לעשות את התרגיל הזה על כל סעיפיו, לא להתעצל, ואנחנו נחזור בתום 10 דקות לפתור את השאלה. תודה רבה בינתיים.
טוב, תודה שחזרתם אלינו. אז קיבלתם מטלה, אנחנו ננסה עכשיו לפתור אותה יחד, כל אחד שיבדוק אם הוא עשה נכון. אז מה היה לנו בעצם? אמרו לנו שהמרובע ABCD הוא טרפז ושוקיים, שוב, טרפז ושוקיים הוא טרפז שהשוקיים שלו שוות, כלומר AD שווה לצלע BC, טרפז מרובע שבו רק זוג אחד של צלעות נגדיות מקבילות, מכאן ש-AB מקביל ל-DC, והזוג השני אינו מקביל, אך שווה במקרה הזה, כי הוא טרפז שווה שוקיים. שימו לב, גם כתוב לנו AB מקביל ל-DC, AD שווה ל-BC. הנקודות E ו-F הן על המשך AB, קודם כל חשוב מאוד למה אומרים לנו שזה על המשך AB, זה על המשך, משום שאם זה על אותו ישר, הרי שגם החלקים הללו, A, E ו-B, F, ביחד עם AB, ביחד ולחוד, מקבילים ל-DC, ולכן גם BF כמו EA, כמו AB מקביל ל-DC, אבל גם נאמר לנו ש-EA שווה באורכו ל-BF. עוד נאמר לנו ש-DE ענך ל-EA. אם DE ענך ל-EA, וכמו ש-EA מקביל ל-DC, אבל גם BF מקביל ל-DC, כלומר כל EF מקביל ל-DC, אז אם DEA 90 מעלות, גם הזווית CFB חייבת להיות 90 מעלות, כי הן זוויות סמוכות משלימות ל-180 בין ישרים מקבילים. בלי להתכוון, אפילו לא הסתכלתי מה נשאלנו, שימו לב, קודם כל, שדרך חפיפה, דרך חפיפה אנחנו נקבל כרגע של המשולש EAD, המשולש FBC, אנחנו יודעים גם ש-AD שווה ל-BC, אנחנו נקבל ש-ED שווה ל-FC, אוקיי? אנחנו נקבל ש-ED שווה ל-FC, איזה משפט חפיפה לדעתכם מתאים פה? אז יש לנו כאן צלע, צלע זווית, והצלע הגדולה מבין השתיים, כי מונחת מול הזווית הגדולה במשולש ישר זווית, ולכן נקבל ש-ED שווה ל-FC, וגם ED מקביל ל-FC, יש לנו 90-90, זוויות חד-זדיות המשלימות ל-180 מעלות, אבל קיבלנו גם זווית ישרה, כלומר, ברגע שהוכחנו ש-ED שווה ל-FC, ו-ED מקביל ל-FC, קיבלנו זוג של צלעות נגדיות מקבילות ושוות מקבילית. אבל ברגע שיש לנו גם זווית ישרה במקבילית, הרי שזה הופך את EFCD למלבן, ובכך סיימנו את הסעיף הראשון. עוד נתון לנו ש-EA שווה ל-5 סנטימטרים, אז אם EA 5 סנטימטרים, גם BF 5 סנטימטרים, נאמר לנו ש-AD, השוק בטרפז ושוקיים, שווה ל-13 סנטימטרים, אז גם BC 13 סנטימטרים, ונאמר שטח המרובע EFCD, EFCD, שהוכחנו אותו בתור מלבן, שווה 240 סנטימטר רבוע. מכאן, כדי למצוא את ED, אנחנו נבצע פיתגורס פשוט על המשולש EAD או על המשולש FBC, זה לא משנה, הם חופפים, ונאמר שחמישה בריבוע ועוד ED בריבוע שווה ל-13, ליתר בריבוע. מכאן ש-25 ועוד ED בריבוע שווה 169. חילוץ של ED בריבוע ייתן לנו 169 מינוס 25, מכאן ש-ED בריבוע שווה 144, ושורש של 144 ייתן לנו את ED, כלומר ED שווה 12 סנטימטר. לכן ED 12 סנטימטר. אבל שאלו אותנו, ששטח המרובע הוכיחו, מצאנו, חשבו את שטח הטרפז ABCD. אם שטח המלבן EFCD הוא 240 סמר, ומצאנו את אחת הצלעות הסמוכות שהיא 12, אז אנחנו יודעים ש-12 כפול הצלע הסמוכה ל-DC, במקרה הזה זה לא משנה, 240. DC, אם נחלק את שני אגפים ב-12, נקבל ש-DC 20 סנטימטר. זאת אומרת, גם EF חייב להיות 20 סנטימטר, אבל BF ו-EA ביחד 10 סנטימטרים, לכן AB בטרפז, הבסיס שווה ל-10 סנטימטרים. הגובה לטרפז
ולמעשה הניצב שמצאנו דרך פיתגורס ED הוא שווה ל-12 סנטימטרים. אז כדי למצוא את שטח הטרפז, אני מזכירה לכם שלמדנו כבר, זה סכום הבסיסים כפול הגובה חלקי 2. לכן זה למעשה הגובה הוא 12 סנטימטר כפול בסיס עליון 10 סנטימטרים ועוד בסיס תחתון 20 סנטימטרים חלקי 2 ייתן לנו את שטח הטרפז A, B, C, D. חשבון פשוט 30 כפול 30, יש לנו כאן 12 חלקי 2, 6, 6 כפול 30, 180 סמר או יחידות ריבועיות. כל אחד איך שהוא רוצה. אז זו הייתה המטלה, פתרנו, הוכחנו חפיפה, אני חוזרת בקצרה, בין המשולש AED למשולש BFC לפי צלע, צלע זווית, כאשר הזווית היא הצלע הגדולה, כאשר הצלע הגדולה מבין השתיים זה היתר נמצאת מול הזווית הגדולה, ואז למעשה קיבלנו ש-EFCD זהו מגבילית בעלת זווית ישרה, ולכן יש לנו כאן מלבן. מצאנו את ED דרך משפט פיתגורס, חישבנו את השטח של ABCD דרך סכום הבסיסים כפול גובה חלקי 2. אז זה מה שהיה לנו, ואנחנו ממשיכים לתרגיל נוסף. נאמר לנו שהמרובע ABCD הוא מלבן. ABCD מלבן, בואו נסמן את כל הזוויות בנות 90 מעלות, ונאמר לנו ש-E על המשך AD, כך ש-AK שווה ל-AE. AK שווה ל-ED. שימו לב שאם הזווית DAB במלבן 90 מעלות, הרי שגם הצמודה כי היא נמצאת על המשך, כלומר, הנקודה E היא גם על הצלע, גם על, על הישר AD, ולכן יש לי פה זווית של 90 מעלות. עוד אנחנו יודעים שהנקודות F ו-G מונחות על הישר EC, כך ש-EF שווה ל-FG שווה ל-GC. ועלינו להוכיח מדוע המשולש EAF, EAF דומה למשולש CBF. טוב, כדי להראות ששני משולשים למשולשים דומים, מספיק להראות שתי זוויות במשולש אחד השוות בהתאמה לשתי הזוויות במשולש השני. אז מה למעשה יש לנו? שימו לב, היות ואנחנו יודעים ש-BC מקביל ל-ED, בואו נגיד שהזווית E נקרא לה אלפא. מי עוד לדעתכם תהיה אלפא? נכון, הזווית המתחלפת איתה. היות וכל BC מקביל לכל DA, והוא מקביל לכל חלק של DE, הרי שגם הזווית BCE תהיה שווה לאלפא, אלה זוויות מתחלפות שוות בנשרים מקבילים. אנחנו עוד יודעים שאם הזווית EAF 90 מעלות, כי אמרנו שהיא צמודה, היא צמודה לזווית A של המלבן, וגם הזווית B במלבן ב-90 מעלות, שימו לב שקיבלנו עכשיו שתי זוויות השוות בהתאמה. הזווית E ששווה לזווית BCG אלפא, והזווית B ששווה לזווית EAF 90 מעלות. מכאן ששני המשולשים הללו דומים לפי זווית זווית. אז עשינו את הסעיף הזה, בואו נראה מה עוד ניתן לשאול, יש לנו עוד הרבה נתונים. האם אנחנו יכולים להוכיח מדוע המשולש EFK הוא משולש ושוקיים? זוכרים שאמרו לנו ש-EA שווה ל-AK? זה לא אני אמרתי, זה כתוב לנו פה. עוד אנחנו יודעים שהיות וזווית A 90 מעלות, כי נתון לנו מלבן וגם הצמודה של ה-90, שימו לב כרגע למשולש EFK. מה אנחנו רואים עליו? אנחנו רואים ש-FA למעשה מתפקד בשני תפקידים. הוא גם גובה ל-EK והוא גם תיכון ל-EK. אמרנו שאם קטע מסוים יוצא מאחד מקודקודי המשולש לצלע שמולו והוא גם גובה וגם תיכון, כלומר הוא מתפקד גם בתור גובה וגם בתור תיכון, הרי שהמשולש EFK הוא משולש שווה-שוקיים. דרך אגב, מי שלא זוכר במקרה הכי פשוט, הוא תמיד יכול לבצע חפיפה בין המשולש EAF למשולש KAF לפי צלע, זווית 90 מעלות, והצלע AF שהיא צלע משותפת. מי שלא רואה. אבל ידיעת המשפטים ההפוכים של משולש ושוקיים פותרת לנו את הבעיה. משולש שבו הגובה מתלכד והוא גם תיכון, הוא משולש ושוקיים. ולכן אנחנו הוכחנו מדוע משולש EFK הוא משולש ושוקיים.
עוד סימנו את הזווית E כאלפא, את הזווית C כאלפא, אנחנו יכולים לזמן גם את הזווית A, K, F עכשיו כאלפא. אנחנו עוד יודעים שגם פה יש לנו 90 מעלות, נכון? וגם פה יש לנו 90 מעלות, והזווית הזו, שימו לב, 90 מינוס אלפא, הרי הגובה והתיכון לבסיס במשולש ושוקיים הוא גם חוצה זווית הראש, מכאן שהזווית EFA, שמשלימה במשולש EFA את סכום הזוויות ל-180, 90 מינוס אלפא, וגם הזווית הזאת 90 מינוס אלפא, אז מן הסתם גם הזווית הקודקודית BFG, אכן היא גם תהיה שווה ל-90 מינוס אלפא. מה עוד אנחנו יודעים? האם אנחנו מגלים פה עוד דברים? תכף נראה, אתם זוכרים שאמרנו ש-EF שווה ל-FG, שווה ל-GC, נכון? אז אנחנו עכשיו יודעים עכשיו שגם FG שווה ל-FK, כי KF שווה ל-EF, לפי כלל מעבר KF שווה ל-FG, אוקיי? אז בואו נראה מה עוד אפשר לשאול. שואלים אותנו מדוע מרובע FBGK הוא מקבילית. כדי להוכיח מקבילית, הרי שאנחנו צריכים להראות, יש כמה אופנים להראות שיש לנו זוג אחד של צלעות נגדיות מקבילות ושוות, או להראות שני זוגות משני כיוונים של צלעות נגדיות, שתהיינה זוויות מתחלפות שוות, משפט הפוך, שאם נמצא זוג זוויות מתחלפות שוות בין שני ישרים הנחתכים על ידי ישר שלישי, הרי שנקבל מקבילית. אז בואו נחזור ונראה מה בעצם היה לנו. היה לנו כאן אלפא ואלפא. אנחנו יודעים שגם הזווית הקודקודית, אלפא. היה לנו כאן 90 מעלות, 90 מעלות. היה לנו כאן 90 מינוס אלפא, וגם פה 90 מינוס אלפא. ואם זאת 90 מינוס אלפא, אמרנו גם ש-FK שווה ל-FG. יש לנו כאן כמה משולשים שווי שוקיים, נכון? כדי למצוא את הזווית הזו, מה עלינו לעשות? 180 מינוס 2 אלפא. לכן הזווית הזו 180 מינוס 2 אלפא. היות ו-KF שווה ל-FG, המשולש ושוקיים, הרי שזוויות הבסיס שלו תהיינה שוות. אם נחסר מ-180 מעלות את זווית הראש ונחלק ב-2, נמצא על ידי פישוט מהיר שיש לנו כאן 2 אלפא חלקי 2, כל אחת מהזוויות הללו אלפא ואלפא, זוויות הבסיס. שימו לב שקיבלנו BFG בת אלפא. KGF בת אלפא. מה זה אומר? מצאנו כאן זוג זוויות מתחלפות שוות בין שני ישרים הנחתכים על ידי ישר שלישי. מכאן בוודאות אנחנו עכשיו יכולים לומר ש-FB מקביל ל-KG. עוד אנחנו יודעים שהזווית הזו ב-90 מעלות. ואנחנו יודעים גם ש-GC, כן? הוא גם שווה ל-FG ששווה ל-EF ששווה ל-FK, נכון? אנחנו עוד יודעים, שימו לב שהתיכון BG במשולש FBC, שהוא משולש שווה, שהוא משולש ישר זווית, יש פה תיכון ליתר. תיכון ליתר שווה למחציתו, מה שאומר שגם FGB הוא משולש שווה שוקיים, לכן הזווית הזו בת אלפא. נכון? הזווית הזו בת אלפא, שימו לב עכשיו שקיבלנו שהזווית FBG בת אלפא, הזווית FKG בת אלפא, יש לנו כאן זוג זוויות נגדיות שוות, ודרך סכום זוויות במרובע שהוא 360, אנחנו יכולים למצוא את הזווית הזו על ידי חיסור 360 מינוס 1, 2, 3, מינוס 4 אלפא, מינוס הזווית 180 מינוס 2 אלפא, אנחנו נקבל שהזווית הזאת, דרך גם סכום זוויות במשולש, 180 מינוס 2 אלפא. לכן גם FK מקביל ל-BG וגם FB מקביל ל-KG, קיבלנו מרובע שבו כל זוג צלעות נגדיות שלו מקבילות, ולכן לפנינו מקבילית. דבר אחרון, אם ככה, נתון לנו ש-BC שווה 8 סנטימטרים, נכון? נאמר לנו ש-AB שווה ל-15 סנטימטרים, אנחנו יכולים למצוא האם נוכל לחשב את שטח המקבילית FBGK. אז קודם כל שימו לב שאנחנו יכולים למצוא את שטחו של המלבן ABCD, שטחו של המלבן 15 כפול 8. איזה משולשים כאן חופפים? האם אנחנו יכולים להחסיר כאן משולשים כלשהם שאנחנו יודעים שהם חופפים? אז קודם כל אנחנו יודעים
שאם BC 8, הרי שגם ED שווה ל-8 סנטימטרים. ועוד אנחנו יודעים ש-FB, GK זהו מגבילית, יש לנו פה 90 מעלות, 90 מעלות, אנחנו יודעים גם שזה 90 מעלות. ידוע לנו גם ש-EA שווה ל-AK וגם שווה עכשיו ל-KD, כי יש לנו פה 8, נכון? נווה אומר ש-AK שווה ל-EA, גם זה 8, אז כל אחד מהקטעים האלה יהיה 4 סנטימטרים, 4 סנטימטרים, 4 סנטימטרים, 4 סנטימטרים. האם אנחנו יכולים למצוא את השטח של F, B, G, K, אנחנו יודעים את הגובה, שהוא 4 סנטימטר, האם אנחנו יכולים לדעת למצוא את אורך הצלע F, B? כדי למצוא את אורך צלע F, B, מה עלינו לעשות? אנחנו יודעים שיש לנו פה 90 מעלות, ואנחנו יודעים שזה התיכון, התיכון ליתר FC. תיכון יש לו שני תפקידים במשולש. מעבר לזה שהוא מחלק את הצלע אליה ומגיע לשני חלקים שווים, הוא גם למעשה מחלק את המשולש לשני משולשים שווי שטח. ואומר שאם אנחנו נמצא את השטח של המשולש FGC, אנחנו גם יודעים שצלע EF שווה ל-FG שווה ל-GC, האם אנחנו יכולים למצוא את שטח המשולש FBG? כן, וכי למה? אנחנו יודעים שכדי למצוא את השטח של המשולש FBC, אנחנו נבצע מכפלת הניצבים חלקי 2. מה עוד אנחנו יודעים פה? ידוע לנו שזה 4-4. ידוע לנו שיש לנו כאן, אם אנחנו רוצים, אנחנו יודעים גם ש-EK יהיה שווה ל-FG דרך כך שאנחנו נוכיח שיש פה גובה ותיכון, ולכן כדי למצוא את AF יש לנו כאן 4, יש לנו כאן ריבוע שכנראה גם יהיה 4, אבל לא הוכחנו זאת. A, B, C, G, בואו נראה אם עברנו על כל הנתונים, מה חסר לנו כאן. אנחנו כן יכולים למצוא את EF דרך פיתגורס, 4 בריבוע ועוד 4 בריבוע שווה ל-EF בריבוע, לכן 16 ועוד 16 שווה ל-EF בריבוע, 32 שווה ל-EF בריבוע, ולכן זה שורש של 32, למרות שזה פחות מקדם אותנו. אנחנו עוד יודעים שזה 8, ונתקעתי. מה עלינו לעשות אם נתקעים? אוקיי, אנחנו נשאיר את ה... היות ואני לא רואה כרגע את הפתרון, אנחנו נשאיר את זה לפעם אחרת, או שניתן לכם אתגר, אולי אתם תצליחו לפתור, מה שעכשיו אני לא רואה, ובטח אני אראה מיד אחרי שאנחנו נסיים את השיעור, אבל אני מאוד רוצה להודות לכם שהייתם איתנו, וסיכום, ראינו מתי מגבילית היא מלבן, חזרנו על תכונות של מלבן, הוכחנו משפטים הפוכים של מלבן, חזרנו כמובן על חפיפת משולשים, על טרפז ושוקיים, על דמיון משולשים ויחסים, על תכונות של משולש ושוקיים, הן משפטים הפוכים, מתי משולש הוא משולש ושוקיים, חישבנו שטח של מגבילית, ואפילו גם שטח של טרפז, חזרנו על הוכחת מגבילית, ושאלות הוכחה עם מלבן. אני מודה לכם שהצטרפתם אלינו ונתראה בשיעורים הבאים. תודה רבה, עד הפעם הבאה, להתראות.